נגיד שלום, טל גלבוע, בוקר טוב לך. בוקר אור. מייסדת עמותת קירות שקופים, ואת כאן, כי אנחנו התכנסנו לקראת הפריימריז בליכוד. לא אמנתי שאי פעם אני אוציא את המשפט הזה בהקשר שלך. ראית? איזה יופי. אז זה נכון. יש דיבורים, יש מגעים, בסופו של דבר הבחירה נמצאת בידיו של ראש הממשלה, והוא זה שיצטרך לבחור. מה זאת אומרת? לבחור. לבחור. את לא תשתתפי בפריימריז כמועמדת, לא תרוצי, אבל מה את מצפה? לראש הממשלה יש מקומות משוריינים, בסופו של דבר הוא יחליט ויבחר למי לתת את המקום הזה, וזהו. תגידי. אני אחת מהן. למה ליכוד? כי כשאומרים טל גלבוע, טבעונית, פעילה חברתית, זה פחות איכשהו מתקשר אסוציאטיבית לליכוד. כן, קודם כל אני חייבת להגיד שאחת הסיבות שבגינה נכנסתי לאח הגדול, כי אני מדברת על לפני 4.5 שנים, הייתה בדיוק למחוק את המיתוס הזה. כל הזמן מדביקים את הסיפור הזה של שחרור בעלי חיים לשמאל, זה מיתוס שאין לו שום דבר ואחיזה במציאות. טבעונות היא חוצה הכל, כולל את הדבר הזה, ויש ים טבעונים שהם ימנים לחלוטין, וזה בסדר גמור. דבר שני, כל מחשבה, כאילו אני לא מצליחה להבין את ה... את ה... כאילו, יש קצת היסטריה בעקבות הדבר הזה, בטח בקהילה הטבעונית. זה יצר ממש תגובות מכל הכיוונים. אני ממש מסתכלת על זה מהצד כמחקר אנתרופולוגי, ואני ממש נהנית מזה. איזה תגובות את מקבלת? אני יכולה להגיד ככה, ש-75%, אני מדברת כאילו ברמת מה שפרסמנו, פרסמנו ממש מעט. הידיעה הזו שפורסמה במקום אחר, היא פורסמה בלי שאני אדע שהיא הולכת להתפרסם. והתגובות הן ככה, 75% תמיכה מלאה בכל מקום שאני אלך אליו, לא משנה מה, כי זה ברור מה אני באה לעשות. ודברים אחרים, יש שאנחנו, אתמול שלחו לי הודעה על קריאה משפחתית, ממש, משפחה שמאלנית שבפנים הם התחילו להגיד, אין, אם טל הולכת לליכוד אני מצביע לראש הממשלה, ליכוד. אז את מביאה מנדטים לליכוד, פשוטו כמשמעו. אני אביא מנדטים, נקודה. יש פה... 5% לפחות של טבעונים, לפי הצבא 6%. האנשים האלה, אנשים שאכפת להם מבעלי חיים, ולא רק טבעונים, מצבם של בעלי החיים בישראל הוא נורא, וצריך שיהיה שם קול כזה שכל הזמן עובד ומזכיר מה צריך לעשות עבורם. צריך לומר, הזיקה שלך לליכוד יכול להיות נובעת גם מזה שאת גם חברה טובה של יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, נכון? כן, ו? אני שואל. אני חייבת להגיד דבר אחד, אני מכירה את כל מצקצקי הלשונות ואני שומעת את כל הדברים. אני בשנה האחרונה עובדת בקשר צמוד עם לשכת ראש הממשלה. בפעם הראשונה, יש לבעלי החיים קול שנשמע במקום הכי חזק בישראל. אין לזלזל בדבר הזה, זה אחד. רק שנייה, ואני יכולה להגיד שמהניסיון שלי מול משפחת נתניהו, מדובר באנשים שאכפת להם. אני מדברת לך על שיחות טלפון בשעות לא שעות, ואתה יודע, ראש הממשלה, יש מיליון נושאים שהוא צריך להתעסק בהם. צריך שאנשים טובים ונכונים יהיו סביב. אבל אני אומר, אבל בזכות, את אומרת, בזכות הקשר שלך עם יאיר, אז בעצם זה פתח לך דלת למשרד ראש הממשלה? בזכות הקשר, חד משמעית כן, אין פה בכלל על מה לדבר. בזכות הקשר שלי עם יאיר והאכפתיות של יאיר ושל שרה, מה שזה גרם לזה, שיש לנו את הפתח הזה. אפשר לדבר באופן ברור ונהיר, ומה צריך, דוגרי. צריך להבין שאנחנו שנים מנסים להגיע למקומות האלה. שנים אנחנו מנסים, רודפים אחרי חברי כנסת, רודפים אחרי שרים, ופתאום, בשנה אחת, הצלחנו להגיע לדברים נפלאים. הדף של ראש הממשלה, אחד הדפים הכי חזקים היום בישראל, בשנה האחרונה העלה פוסטים בנושא בעלי חיים. מתי היה דבר כזה? זה מהמם בעיניי. תגידי, אמרת שאת מקווה לשריון, מתי דיברת עם ראש הממשלה לאחרונה? אנחנו נדע את הכל... אתם יודעים, שריון זה באמת בדקה ה-90, אנחנו נעשה כל מה שאפשר כדי שהדבר הזה יקרה, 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 לא יקרה, לא יקרה, אין לי ספק ששיתוף הפעולה הזה בלשכת ראש הממשלה יימשך. תגידי, אמרת שהדף של ראש הממשלה פרסם השנה פוסטים על בעלי חיים, שזה מאוד חשוב. תני לי איזה, נגיד, איזה מקום שאת הרגשת שממש הצלחת לשנות דרך דרכם? יש הרבה דברים. אני חייבת להגיד שזה ברמת ההתערבות, גם ברמה האישית. דברים שאנשים לא יודעים שקורים. הם קורים מאחורי הקלעים, והם קורים. והצלחנו להציל בעלי חיים. עצם העובדה שיש בכלל הבנה שיש לנו קשר ללשכת ראש הממשלה, דברים זזים אחרת. וחייבים להבין את הכוח של הדבר הזה, מבחינת משרד החקלאות, מבחינת כל כך הרבה דברים. אבל השורה התחתונה, שבכנסת הבאה ובממשלה הבאה, צריך להתאפס על הסיפור הזה של משרד החקלאות, להבין את המקום הנוראי שגורם, יש חוק צער בעלי חיים היום בישראל, שאף אחד לא אוכף אותו. 20 שנה החוק הזה נמצא בידיים הכי לא נכונות שיכולות להיות, וחייבים לשנות את זה.
תגידי מילה על, על יאיר נתניהו, אמרת שאתם בקשר קרוב, והוא כמובן נושא בעלי החיים קרוב לליבו. מצד שני, יש הרבה ביקורת עליו, על איך שהוא מתנהג ברשת, על התוקפנות שלו, על האגרסיביות, על המילים, על לפעמים משאירים אותו אפילו לפעמים בהסתה. איך את חיה עם שני הדברים האלה? זה... קודם כל, אני חייבת להגיד בנוגע ליאיר נתניהו, יאיר נתניהו, הנתניהו הזה. יאיר הוא בן אדם, אני כל הזמן אומרת, אני באופן אישי, עזוב עכשיו את הכל. בתור מי שרואה את הדברים האלה מהצד, יום אחד לא הייתי רוצה לחיות במקומו. אני אומרת לך באמת, היינו עכשיו עשינו סרטון ממש לא מזמן בהסגר אחי סמך, שממית כל כך הרבה כלבים כל יום, מקבל כלבים מ-40 רשויות, ממש בטווח לכלבים. נכנסנו לבפנים עם יאיר נתניהו, ואתה רואה אנשים, והם מסתכלים על המאבטחים, והם מסתכלים על זה, ואני מסתכלת, מי היה רוצה לחיות ככה? דיברנו על האח הגדול לפני השידור, 3.5 חודשים, כל דבר שעשיתי צולם והוקלט. לאף אחד אין מושג מה זה אומר לחיות בצורה כזו שאתה לא לבד לעולם. וזה סתם דוגמה אחת. אני מבינה את השאלה, אבל השורה התחתונה זה חיים שלו, ואני גם יכולה להבין מאוד את הכעס שלו. את מאמין? זה לא קל לחיות ככה, ממש לא קל. כשאת מדברת עם יאיר נתניהו, גם בקשר עם שר נתניהו, כמו שאמרת, את מרגישה שבאמת, באמת אכפת להם מהנושא? חד משמעית, כן, אם לא הייתי... לא, בבדיחות על הכלבה, על הכלבה שלהם, קאי, כשהם לקחו את הכלבה, אמרו שהם לוקחים אותה רק בשביל להצטלם טוב עם המשפחה, וזה, את מרגישה שהם באמת משפחה שאוהבת בעלי חיים? אני, זה לא רלוונטי מה הם יעשו. באופן כללי נוהגת בהם ביד אחת. ואפילו הדוגמה של הסרטונים שעשינו עם יאיר נתניהו, כל הזמן חיפשו מה האינטרס. אני מנצלת אותו, הוא מנצל אותי. כל הזמן דיברו על זה. במקום פשוט להבין שאכפת להם. וקאיה לא הגיעה, אני יודעת את נסיבות, איך קאיה הגיעה למשפחה. היא פתחה שם לבבות הכלבה הזו. והיה לה תפקיד מאוד מאוד משמעותי. והסיפור של לנסות להציל אותה בגיל כל כך מבוגר, אני חייבת להגיד שאני ברמה אישית, אמרתי, די, תעזבו, תשחררו. תגידי, תצליחי לשכנע גם את ראש הממשלה ואשתו לעבור לטבעונות? יש שינוי אישי תזונתי גם בבית ראש הממשלה. כלומר, תני לנו איזשהו רמז למה את מתכוונת? אני חייבת להגיד, הדבר הזה, כל הסיפור של בעלי חיים, אנחנו מדברים חוק צער בעלי חיים, מה הולך בכלביות, חוק המשלוחים החיים, יש המון מה לעשות. באמת, המון, ויש גם תקציבים, צריך רק לנתב את הכל למקומות הנכונים. יש שותפים, יש אנשים שאכפת להם. וזה הדבר הכי הכי חשוב בשורה התחתונה. ברגע שאתה מתחיל להבין את הסיפור של בעלי החיים, כי כולנו היינו אותו דבר, אתה, הלב שלך נפתח ויש הבנה אחרת. וזה קורה גם ברמה האישית בבית משפחת נתניהו. יכול להיות. אם אני זוכרת נכון, הוא אמר שהוא מאוד אוהב לאכול פסטה ודגים, אז אולי הוא ישנה את הבנה. הוא לא טבעוני. לא אמרתי שהוא טבעוני. לא, נכון, נכון, אבל יכול להיות שזה באמת ישתנה. אגב, הדעות הפוליטיות שלך בשאר התחומים חופפות? הדעות הפוליטיות שלי, אני תמיד השארתי את הכל מאוד מאוד נקי. אני לא באה, למרות שהייתי בצבא 5 שנים ואני קצינה מצטיינת, אני לא באה בכובע הביטחוניסטית. ברור מה אני עושה, ברור למה אני עושה את זה. לשמחתי, יש שותפים מלאים בליכוד, וזה מאוד חשוב. דל גלבוע, תודה רבה לך, כמובן בהצלחה. תודה רבה.